קהל קדוש, ברשות המשפחה, ברשות האבלים, ברשות הרב הקדוש, הרב דוד היקר, שגם שמעתי שרק קם מהשיבה של אמא שלו, ברשות הקהל המנחמים, ברשותכם, אני רוצה להגיד משהו שאני אומר אותו תמיד במקומות האלה שנקראים סוכת אבלים. ואני רוצה להגיד משהו דווקא לחבר'ה הצעירים שכאן. אתם יודעים, לפני כמה שבועות הייתי בסוכת אבלים של אבא שקבר בן חייל. אני נמצא כל שבוע, כמה פעמים בשבוע, כמעט כל יום בסוכת אבלים של, לצערי, הורים שקוברים ילד. זה נהיה נגיף, זה נהיה המחלה של הדור, שאין כמעט מקום, אין כמעט יום שאתה לא פוגש עוד הורים שקוברים ילדים. שנאמר, עולם הפוך ראיתי. זה ממש העולם הזה נהיה. הדברים התהפכו. אם פעם היה נורמלי שאבא בזקנותו נפטר והבן קובר אותו, היום אבא בצעירותו קובר בן צעיר. הכל נהיה הפוך לצערי. וכשיצאתי מהסוכת אבלים הזו, באתי לאבא שקבר את הבן החייל שלו, ואמרתי לו, אני מקווה שהדברי תורה היו מתוקים, ראיתי כמה אנשים בוכים והתרגשו מהדברים. הוא אמר לי, הדברים היו יפים, אבל אם אתה חושב שניחמת אותי, לא ניחמת אותי. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, לא באתי לנחם אותך. באתי להגיד דברי תורה, באתי לעשות קצת נחת לנפטר, הלוואי שהייתי זוכה לנחם אותך על הדרך. הוא אומר לי, כן, אבל אתם כל השבוע הייתם כאן. סליחה שאני אומר את זה, אני ממש מודה לכם. אבל כל השבוע באתם לדבר דברי תורה, הכל יפה, הכל נכון, אבל אתם באים לנחם הרי, נכון? כן. אבל אתם לא מנחמים. לא נפגעתי. הבנתי את מה שהוא אומר. אפשר לנחם את כולם. אי אפשר לנחם אבא ואמא שקברו ילד. אז הוא שאל אותי, אז למה בכל זאת באתי אם אני לא יכול לנחם אותו? אמרתי לו, את האמת, אבא לא באתי בשבילך. הוא אומר, אז בשביל מי באת? אמרתי לו, באתי בשביל כל אלה הצעירים האלה שיושבים כאן. הוא אומר, למה? אמרתי, דיברתי על כיבוד הורים. אין הוכחה יותר טובה ממך להראות להם מי הם האנשים היחידים שאחרי שאנחנו הולכים מכאן, הם עדיין בוכים ולא מפסיקים. אם למישהו היה או יש או הייתה פעם איזושהי שאלה, מי הם האנשים שלא ימשיכו אחרינו, הם לא חיים בלעדינו, הם מוכנים לכאוב במקומנו, הם ימותו בשבילנו, הם יזיעו עלינו, שיבוא לסוכת אבלים של הורים קוברים ילדים. הוא יגלה שיש רק שניים כאלה בחיים, וזה לא אח שלך, סליחה על מה שאני אומר, זה לא החבר שלך שמחר יכול לצאת מלשין ועד מדינה עליך, זה לא אף שותף שלך, לצערי היום זה גם לא אשתך או בעלך. יש שניים שלא חיים אחריך, שבוכים עליך וכואבים במקומך. זה רק אבא ואמא שלך. אם יש פה מישהו שעדיין מדומיין או יודע ההפך ממה שכרגע דרשתי, אז הוא מדומיין, לא אולי, אלא ודאי. כי יש שניים שלא ימשיכו אחרינו. יש שניים שלא יכולים לחייך אחרי שהלכנו. יש שניים שלא עוזבים את המיטה שבה אנחנו חולים. זה אבא ואמא בחיים. תזכרו את זה. תגיעו לבתי חולים של ילדים. אתם תראו אבא ואמא לא עוזבים. מסמכים, צוחקים, משגעים את הרופאים. אבל תגיעו לבתי חולים של הורים חולים. אתה תראה משמרות של ילדים על ההורים. אתה תראה ויכוחים מי היה אתמול, מי צריך לבוא מחר. שואלים את הרופאים, נו, מה אפשר כדי שלא יסבול גם מחר? כמה הבדל יש בין אהבה של הורים שאוהבים את הילדים לילדים שאוהבים הורים. המדרש אומר שמיים וארץ. זה אפילו לא מתקרב. אתה יודע את זה שאתה בא לסוכת אבלים, רבנו? הנה, יושבים פה שי המתוק ודורון, שני האחים. איך אתה סמר לי? אנשים מיוחדים, הרב. ואני מאמין לו. ואני רוצה להגיד לכם, חס ושלום, לא עליכם, אבל אם התורה כתבה, ודאי לי שזה 100% אמת. אין לי אפילו ספק לרגע. ושאתה בא לסוכת אבלים, אתה רואה כמה התורה צודקת. אין הבדל בסוכת אבלים.
אין הבדלים. כולם, כל האבלים יושבים על כיסא קטן, על נמוך, על הרצפה. האבלים כדרך כל הארץ, המנחמים כדרך כל הארץ. דרשן מדבר דברי תורה. סוף הדרשה רבי חנניה בן הקשיא. קמים האבלים קדיש, התגדל והתקדש מרבה. אומר המדרש שאין הבדל בסוכות אבלים. כולם נוהגים אותם מנהגים, איזה עדה שלא יהיו. עצם זה שהם יהודים מאמינים, הם נוהגים באותם מנהגים. חולצה קרועה, אין הבדל. אבל הבדל אחד יש בסוכות אבלים. זה הבדל אחד יחיד. מי יושב על מי? כשזה הורים שהלכו והילדים יושבים עליהם, יש דמעות יום יומיים, בשלישי כבר צחוקים ודחקות, בשביעי קמים. אחר כך מחכים לשלושים להתגלח, להסתפר, לגזוז, לגעץ, לחבס. ואז חוזרים לחיים. מחייכים, נהנים, מבלים, הולכים, נוסעים, עושים. אז שנגמרת השנה, זה הופך להיות בפרסיה. גם לפני זה היה בפרסיה, אבל עדיין לא נעים מה יגידו אנשים. ואז השנתיים, שלוש, פחות מניינים, נשכחים ההורים. זה ההבדל היחיד. מי יושב שבעה? לא השבעה. כי בסוכת אבלים שההורים יושבים על ילדים, הם לא קמים בשבעה. הם עדיין יושבים גם בשלושים. גם בשנה הם עדיין בוכים. הם לא מפסיקים. הם לא מעלים חיוך. גם לא בשנתיים ולא בעשר. עד שאומר המדרש, לא פסקה דימתו של האבא, אשר קבר בנו לפני 70 שנה. הורים שקוברים ילדים לא מפסיקים לבכות עד שהם מתים. מפה הגמרא לומדת. האהבה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אני מסתכל היום על הילדים. רבנו, איזה כפיות טובה. איזה כפיות טובה. אתה יודע כמה הורים היום השתגעו? כמה הורים היום איבדו את דעתם? כמה אני נפגש עם ילדים שסובלים מהורים? כמה אני פוגש ילדים שאומרים, הרב, הלוואי הייתי יתום. עם האבא ואמא שיש לי, הלוואי הייתי יתום. כי יש אותם ואין לי אותם. לדעת שיש אותם ואין לי אותם, זה יותר גרוע מלדעת שאין לי אותם ולדמיין שהיה לי אותם. אחד הדברים הכי כואבים היום זה לשמוע כמה הורים התחרפנו, כמה אמא, הבת שלה התחתנה, שבוע לא מרימה טלפון לשאול מה שלומה, איך עם בעלה, איך הנכד שנולד לה. זה ילדים יתומים שיש להם הורים. זה אומר החזון איש, יתום חי. זה הילדים האלה היום. שאבא ואמא, אני אומר תמיד, אתה לא מסתדר עם אשתך? לא טוב לך, הלכת, עזבת, התגרשת, נפרדת? מה קשורים הילדים? ילדים זה עולם אחר, זה עולם שלם. ודווקא בגלל שאנחנו כזה דור רבנו, דווקא בגלל שיש כאלה הורים היום עזועים, שנוטשים ועוזבים, ומחליפים ילדים באחרים, אני אומר, כמה עוד יותר צריך להעריך את ההורים האלה? שיש לנו עדיין אותם, שלא עזבו אותנו, לא עזבים אותנו, לעולם לא ינטשו אותנו. המדרש אומר, ואני בא אליכם עכשיו מהשיבה של אבא של יד שוחט, ראש העיר של אור יהודה, ואמרתי להם דבר שהם מזילו דמעות, אבל כמה הוא נכון. אומר המדרש, אדם יושב לבד על כיסא, שולחנו לפניו, ולאט לאט הוא מתעשר, וממונו גודל, וככה גם גודלים חבריו, שאין, שאתה כלומניק, אתה לבד, אבל שיש, מתחילים גם להתרבות חברים, כולם נהיים פתאום אחים. אח שלי, שמח שלי, בח שלי. ואומר מדרש, ואז כיסו היחיד הפך לספסל, וספסלו התארך, ולא רק התארך, ממזרח עד מערב היה בשולחנו ארוך. היה הכל על השולחן, כולם התרבו ובאו. ואז אמרו לו חבריו, תאריך ספסלנו ואכפל אותו, תעשה עוד אחד ממול. וככה ספסלים ארוכים, שולחן ארוך, הכל מלא. ויום אחד אומר המדרש, התפנה ספסלו, והתרוקן שולחנו, כי נפל מנכסיו. יום אחד הוא פשט רגל, ואנשים גם הפסיקו להגיע, הפסיקו לבוא. החברים האוהבים כבר הפסיקו להיות חברים. הוא שוב חזר לשבת על כיס היחיד. אמר לו אותו אחד, חכם שהיה זקן בעיר, אמר לו, בני זכור, כשיש, יש המון סביבך. כשאין, אף פעם אל תשכח מי היה איתך. אמר לו, אני אזכור את זה. אמר לו, רק תזכור, את ספסלך, ספסלך אל תשאיר. אחזר אותו לכיסא יחידי. שמא מחר תתעשר ויחזרו, שלא יהיה לאלה שיעזבו לאן לחזור. כך הוא עשה, אומר המדרש. ושכולם חזרו, כשחזר לו, שאלו אותו, רבנו, איפה הספסל? אמר להם, נשארו לי מקומות לי ולעוד שניים.
אז כולם שאלו מי השניים. אמרו לאט לאט שתחזרו, בעוד חודש אני אגיד לכם מי השניים. כולם חזרו, באו, חיכו, נו מי השניים? מה, לא אני? הוא אמר להם, לא, מי השניים? הוא אמר להם, אבא ואמא שלי. הם היחידים שלא היה לי, הם מה נתנו לי. היחידים שהיה לי קר, חיסו אותי. היחידים שהיה חסר לי, השלימו לי. היחידים שהיה לי קשה, שהקלו עליי. והיחידים שנפלתי, הרימו אותי. זה אבא ואמא שלי. יום אחד גם אתם, גם אני בעזרת השם אחרי 120 שלהם. גם אני מאמין, הרב דוד, שגם אני אגלה את זה, שהתורה היא לא אמת, היא אמת לאמיתה, שיש שניים שלא עוזבים אותך אף פעם. זה אבא ואמא. תצא אלום קרב מעזה, על כיסא גלגלים, מפויח, שרוף, עיוור, בלי ידיים, בלי רגליים. על כיסא גלגלים. תזכרו מה אמר לכם התורה, מה אומר לכם רונן הקטן. יש אישה אחת בעולם שלא תרצה להמשיך אחרי שאתה זומבי על כיסא שרוף. יש אישה אחת בעולם שלא תרצה להמשיך אחריך, שתסחוב אותך עד 120. זאת רק אימא שלך. תזכרו את זה. כשאדם אין לו, נדיר שנשארים לידו. ושהוא כבר כלום, שהוא יושב על כיסא וצריך שיטפלו בו, יש רק אחת שמטפלת בו עד 120. זאת רק אימא. היחידה שלא בוגדת, לא טובעת מזונות. היחידה שלא עוזבת. היחידה שלא נוטשת. היחידה שלא מסתכלת על אחר, ואם אתה מכוער, תגיד חתיך, ואם אתה נרקומן, תגיד צדיק, ואם אתה רשע, תגיד קדוש, ואם אתה טיפש, היא תגיד שאתה חכם. זאת רק אמא. וגם היום יש אמאות משוגעות לצערי. אז אם יש לכם אמא טובה, זה לא מובן מאליו היום, תכבדו אותה. תעריכו אותה. אני רואה, אני פוגש ילדים היום, שאומרים לי איזה אמא יש לי. מביישת אותי. איזה סרטונים מעלה לסטטוסים. איזה דור מתונף. סבתא שלי לא ידעה מה זה. כוס יין של קידוש לא הייתה שותה. היינו אומרים לה 100% טבעי. ענבים. את שותה אמיץ ענבים פריגת, כן. למה את לא שותה יין? לא. רק המילה יין לא שותה. תראה איזה דור עברו 30 שנה. 20 שנה עברו. תראה איזה דור אמהות מסטוליות. מעלות את עצמם מתנדנדות בסטטוס. אני התביישתי מאמא שלי. הרב דוד, התביישת מאמא שלך? יש לי אמא חילוניה, לא דתייה. בחיים לא התביישתי בה. היא בחיים לא ביישה אותי. תראה את הדור שלנו, איזה אמאות. מסטוליות, סטלניות, חוזרות ממסיבות עם סטלה חרפה. הילד מסכן יושב בבית שאמא שלו חוזרת עם כדורים של סוסים שהיא בלעה. היא לא יודעת מימינה או משמאלה. דור שאין כבוד ואין בושה. ואני אומר, לא קיבלנו אמא כזו. לנו אין אמא כזו. כמה צריך להגיד תודה שיש לנו אמא נורמלית? אמא שהייתה שם בשבילנו. אמא שלא עזבה אותנו. אמא שעשתה הכל למעננו. היום אמא טובה זה לא מובן מאליו, פתח תקווה. היום אמא טובה, הורים טובים, זה לא מובן בחיים. תראו את הדור הזה גועל נפש. טיפת כבוד ומוסר אין. טיפת ערכים. מישהו פעם מעז לעשן ליד אבא שלו? ילדה הייתה מעשנת ליד... היום ילדה עושה סמים עם אבא שלה ביחד. דור שאין כבוד. אני רוצה להגיד לכם משהו, ואני אומר לכם את זה בצורה חד וברורה. ככה אני אומר את זה למי שלפחות יש פה עדיין אמא, ואמא טובה. אני לא אומר כל אמא, אבל אני אומר אם יש לכם אמא טובה, תכבדו אותה, תעריכו אותה. תנשקו אותה כל עוד היא קיימת. יום אחד היא לא תהיה. אתם לא יודעים כמה נבכה. כמה נצטער שלא היינו שם. כמה נצטער שלא מספיק ביקרנו אותה. כמה נצטער שלא מספיק כיבדנו אותה. שציירנו אותה. אני אומר גם לי, גם לעצמי אני אומר, אשרי מי שיש בו אמת שהוא בצער ורוצה לשתף את אמא שלו ולא משתף. אפילו שאתה פגוע. שאתה רוצה לפרוק לאמא שלך, להגיד לאמא, הדעת, לא, הוא לא פייר, לא, לא מתאים ככה, עשו לי. אבל אתה יודע שזה יצער אותה. סתום את הפה, אל תגיד. אני אומר את זה גם לעצמי. אל תקצר לה את החיים, אני אומר את זה גם לעצמי. לפעמים אנשים מצערים אותנו. לפעמים אנשים שאמא שלנו אוהבת מצערים אותנו. שאמא שלנו כל כך מטורפת עליהם. הם עושים לנו צער. פעמים זה יכול להיות איזה דוד, איזה אח שלה, איזה בן שלה. אח שלי, דוד שלי, אבא שלי. ואתה יודע שאמא שלי אוהבת אותם. אומרת הגמרא, אשרי מי ש...
אומרת, יש לו אמת בצער שלו, ויודע שזה יצער את ההורים שלו, ועם כל האמת והצער, מחזיק את הצער בליבו ולא מצער אותם. אני אומר את זה גם לעצמי. כמה יש לנו צער, רוצים לשתף את אמא, אמא, לא ככה, למה ככה, למה עושים לי ככה? אמא זה הדעת שזה לא צודק, אבל אומרת הגמרא, אל תצער אותם. אז מה אתה, אתה מצטער? אני מבינה שאתה מצטער. אני מבינה שכואב לך. מה עכשיו גם יחב לי? אתם יודעים, אולי חלקכם מכיר, אולי חלקכם לא. אני סיפרתי את זה כמה פעמים בחיים שלי. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני רוצה להגיד לאלה שיש להם עדיין אימא. אני שמח שאתם קונים לחברה שלכם, לבת זוג שלכם, לאישה שלכם מתנות. אני שמח שאתם מפנקים את האישה שלכם. זה צודק, זה נכון, זה חייב, זו זכות גדולה. אבל אל תשכחו שיש אחת בעולם שכל החיים פינקה אותנו. הלבישה אותנו, חיסתה אותנו, קנתה לנו. במקום לעצמה עשתה לנו. במקום בשבילה עשתה בשבילנו. הייתה מוכנה להישאר עם בגדים קרועים וישנים שלנו יהיו חדשים. אם יש לכם הזדמנות ואמא שלכם חיה, אני מבקש ממכם, תקנו לה. לכו תעשו לה איזה גיפט קארד. לכו תקנו לה כמה בגדים יפים. לכו תקנו לה תיק חדש. לכו תחליפו לה את הרכב הישן. בשביל מה השם נתן לנו? שקצת ניתן להם. כל הזמן שהיה להם הם נתנו לנו. תראו הורים, כמעט 100% מהכסף שלהם בזבזים על ילדים. ותראו ילדים, כמעט 0% מהכסף שלהם בזבזים על הורים. אין לנו טיפת הכרת הטוב אליהם. כמה כפויי טובה אנחנו. אתה נוסע על רכב חדש. מה עם אמא שלך? למה לא תחליף לה את הרכב? אתה מוכן להחליף לבת שלך, לאשתך את הרכב, אשריך, יא צדיק, יא בעל נתינה, יא מתוק. אבל יש אחת שאת שלה נתנה לך, משלה הביאה לך, את האחרון שלה שמה בשבילך. למה אתה לא נותן לה משלך? למה אתה לא מפנק אותה? יום אחד היא לא תהיה פה. אתה תרצה לפנק אותה, לא יהיה את מי. אתה תבין שהייתה אחת שהיה מגיע לפינוקים, שהיה הכל בשבילה, ועשית כלום למענה. אני רואה את הדור הזה, כולם יותר חשובים מההורים. כולם יותר חשובים מהאימא הטובה הזו. ואני מדבר על אימא טובה שלא נוטשת ולא עוזבת. על אימא שמגיע לה, שניתן לה את החיים בחזרה. על אימא שתמיד נתן לנו את החיים, לא עזבה אותנו. אימא שלי היום בשיחה איתה אמרה לי, אני הייתי משתוקקת, מחכה, רעבה, שתחזרו מהגנים והבית ספר. הייתי מחכה על הגדר. היום אימהות לא יודעת מתי הילדים חזרו הביתה. לא מעניין אותם אם חזרו, אם הם חוזרים. לאן הם בכלל הולכים? אם יש לכם אימא כזאת, הייתה לכם אימא כזאת, כמה צריך להגיד תודה? כמה צריך להגיד תודה? אם יש לכם אימא חיה כזאת, שדרגו לה, תחליפו לה. אומרת לכם, תברר לי על מחיר של ככה וככה. אל תברר לה את המחיר. תקנה לה את מה שהיא רוצה לדעת כמה עולה. אם היא אומרת לך, תגיד לי, כמה עולה סוף שבוע ב... אמא, איפה? תגידי לי איפה אתה סוף שבוע. איפה אתה רוצה סוף שבוע? לא, כמה זה עולה? אני בודק לך. אל תחזיר לתשובה. קניתי לך, אמא. איפה אתם? באיזה מקום אתם? במסעדה? איך שם? טעים מאוד, אמא. תצטער שלא הזמנת אותה. ואם לא הזמנת אותה כי היא לא יכולה, תדאג שמחר היא תאכל מה שאכלת אתה. כי אתה תמיד אכלת ראשון אצלה. תמיד נתן לך לאכול ראשון. לפני שהיא אכלה, שמה לך אוכל בגרון. שלא נהיה כפויי טובה. במיוחד לאימא הטובה הזו. שהייתה לנו ויש לנו כזו. אני אומר לכם קבל עם ועדה, אמרתי את זה עכשיו לליאת שוחט. אמרתי לה, יש לי צער אחד בעולם הזה. גדול מאוד על כל משרד החינוך התמה הזה. שמלמדים את הילדים הכל מהכל. כל מקצוע מלמדים אותם. אין מה שהם לא יודעים. דבר אחד שכחו ללמד אותם.
מה זה הורים בחיים? שאבא ואמא שווה אלוקים. את זה לא מלמדים, את זה לא רוצים ללמד. כי זה יהדות, ובמדינה הזאת יהדות זה מוקצה. במדינה הזו לזרוק תפילין על הרצפה זה מבורך. לחבק מחבלים זה מבורך. להרביץ לשוטרים וחיילים בצמתים זה מבורך. לתת למחבל לעשן סיגריה זה מבורך. לעשות ניתוח לארכי מחבל זה מבורך. אבל למד ילדים שאבא ואמא שווה אלוקים, זה מקולל במדינת היהודים. בושה וחרפה שלומדים כאן הכל מהכל, אבל שעה אחת ביום, שעה אחת בשבוע, שעה בחודש, שעה בשנה, שעה ב-12 שנות לימוד, שהכל הם לומדים, דבר אחד לא מלמדים אותם. אבא פלוס אמא שווה אלוקים. ששלושה שותפים יש לבן אדם, שבין אבא ואמא אין הבדל לאלוקים בעולם. את זה לא מלמדים ילדים. אולי אצל פוטין ברוסיה הוא מלמד. פה בישראל, הנאורה, פה לא מלמדים. לכן ילדים היום נראים כמו שהם נראים. יש להם כבוד לכל חבר של שתי דקות. אין להם טיפת כבוד להורים. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני מבקש ממכם, מכל אחד שיושב כאן ושומע אותי. יש לי פה איש יקר שבא איתי, אבי ביקר, שיושב כאן בשיעור. גם הוא איבד אמא, גם הרב איבד פה אמא. רק מי שאיבד אמא ואמא טובה יודע, זאת אבדה שאתם עוד לא מעכלים אותה. אני לא חולם על היום שאני אאבד את אמא שלי, אני לא יודע איך אני אחיה יום אחרי. אני מקווה שזה יהיה שאני אהיה בן 101. זאת אומרת שהיא תהיה בת 120. אני רוצה להגיד לכם משהו. כל בוקר שאני יודע שאני יכול לשמוע את אמא שלי שעונה לי בטלפון, שאני רואה על הצג שלי, א' מ' א', אין לכם מושג איזה מאושר אני. תאריכו את זה. תשמרו על זה. יום אחד כולם יתקשרו אליך. האמא הזאת על הצג לא תהיה לך. אל תפספסו את זה למי שעדיין יש לו אמא. אל תפספסו את הרגע הזה שהם עדיין כאן קיימים. כי רק מי שאיבד אותם יודע שאחריהם החיים הם לא אותם חיים. אני רוצה להגיד לכם משהו. אחרון. רגע לפני שאני אסיים. רגע לפני שתעשו פה תפילת ערבית. אמרתי לסטס, אני יש לי חצי שעה לבוא, לא יותר. אבל אני מבטיח לך שבחצי שעה הזו, סטסוש, אני אתן את הלב שלי לאחים האלה שאתה כל כך אוהב. אני מבטיח לך. אני יכול לבוא לדבר שעה, שעתיים. אני אתן להם את החצי שעה שיש לי, אבל חצי שעה רק מהלב שלי. אני רוצה להגיד לכם, רגע אחרי החצי שעה שעברנו ביחד, משהו אחרון מהלב שלי. אתם איבדתם כבר אמא. לכם אמא כבר לא תהיה. החיזוק על אמא, זה יותר למי שיושב כאן שעדיין יש לו אמא. ועכשיו אני פונה אליכם, כאל שני האחים, שהייתה להם אמא כזו, טובה, מסורה, אוהבת. ככה סטס סיפר לי, איזה אמא הייתה להם רבנו. אני מאמין לו. אני מאמין לגבי המתוק הזה שאני דורש בבית כנסת שלהם, שבעזרת השם יבנו את בית המקדש מעט אצלהם בקרוב, הרב דוד. ואני רוצה להגיד לכם משהו. קודם כל אני מודה לכם שהזמנתם אותי, שאתם חלק מהארגון הזה. אני מודה לכם מהלב שלי, שבזכותכם יש לי לחסות את ההוצאות, את כל ההוצאות של הארגון, שאתם אנשים שחלק ממני מהארגון הזה, אני מודה לכם. אני בן אדם שלמדתי בבית קודם כל להיות בן אדם לפני כיפה וזקן. יש לי אבא ואמא, אולי לא דתיים, אבל הם בני אדם. לא גזלו, לא ציירו, לא אסורה לאף אחד. אמא שלי לא יודעת מה זה לדבר על בן אדם. אבא שלי לא יודע מה זה לקחת את מה שלו שלו. אנשים, אבא שלי מורה, מנהל מגמה, מחנך 41 שנה בישראל. מנהל מגמה בבית ספר מבואות ים מכמורת. הוא לא צדיק, חסיד, הוא לא דתי. אמא שלי לא דתייה. אמא שלי מתנדבת בבית החייל, באולגה לחיילים, בויצו. אישה של נתינה, טפלת בזקנים וזקנות. אישה של עשייה, של חסד. אני מחזיק מהם לפני כל צדיק בעולם. וכל קדוש, הם הקדושים בעיניי. כי לפני כיפה, ז'קט, כובע, זקן, השם רוצה שנהיה בני אדם.
ואני רוצה להגיד לכם משהו, שי ודורון האהובים שלי. רגע אחד, באמת, באמת, ככה, לפני שאני הולך מכאן. לכם אין אמא. יש לכם זכות אחת בעולם נשארה לכם. עכשיו אתה לא יכול להביא לי אמא, לא מסעדה, לא סטייק אנטריקוט, גם לא בגדים שדיברנו עליהם, גם לא חופשה. איך אמר לי פעם הרב שלי? שההורים הולכים, הם יוצאים לחופשה ארוכה, ויש להם תקווה אחת שלא תיפגשו בקרוב. תזכרו את המשפט הזה. שההורים הולכים מכאן, הם מבקשים דבר אחד מהקדוש ברוך הוא, שלא נתראה בקרוב. אני מאחל לכם שלא תתראו בקרוב, שתחיו כאן עד 120. אבל כל עוד אתם חיים, בבקשה, בקשה אחת אליכם יש לי. תגדילו את השם שלה. תגדילו את הנשמה שלה. תשפחו אותה. לא בלשטוף את המצבה שלה, לא בלהדיק נר בתוך הציון שלה, בתוך הקבר שלה. דבר אחד אמא מבקשת, בין אתם יודעים, לא יודעים. המשנה אומרת, אמא רוצה דבר אחד. האוכל שלה, הבגדים שלה, הטיולים שלה, הנופש שלה, המקווה שלה, הבריכה צריכה, התאילנד שלה. זה תורה, מצוות ומעשים טובים. כל עוד תעשו תורה, זה שלה. תעשו מצוות, זה שלה. מעשים טובים, זה שלה. אתם עכשיו פה עם כל הקושי ועם כל הכאב. יש לכם עבודה יותר קשה מלכולנו. אל תפספסו יום אחד להטיב עם הנשמה שלה. אל תפספסו רגע אחד להטיב איתה. הרב דוד, אני כל יום בשני שיעורים, שלושה שיעורים, השם זיכה אותי. חסדי שמיים אדירים. אתה יודע, אני אומר לכם את זה, קבל עם ועדה. כל מצווה שתעשו, כל שיעור שתארגנו, כל זיכוי הרבים שתהיו שותפים בו, אתם לא מבינים אפילו בדעת כמה אתם מגדילים את הנשמה של אמא שלכם בשמיים. אתם לא מבינים איזה עוצמות אלה. ואני רוצה להגיד לכם, למי שיש כאן הורים שהם לא בחיים, למי שיש כאן הורים שרוצים למען הרפואה שלהם ואריכות ימים שלהם, דבר אחד אני מבקש בשביל הארגון שלי. המצלמות שלי, המקלטים שלי, כבר התעייפו, רוב הפעמים לא פועלים כמו שצריך. אם מישהו רוצה לעילוי נשמת אמא, אבא שלו, לרפואת ההורים שלו, לעשות חסד ולהשתתף איתנו בקנייה חדשה שאנחנו עושים עם חשבונית, עם קבלה, על שמך, אני מוכן. אני כל יום נתקע בלייב עם שעה, אנחנו משתגעים, אנחנו סוגרים מצלמות עם דבקים, מצלמות לא עובדות, מקלטים לא עובדים, ציוד ישן. אם מישהו יכול לעזור לארגון הזה, בקניית ציוד לצילום, שכל יום אנחנו מצלמים שניים, שלושה שיעורים, מעלים, אם מישהו יכול לעזור, לעילוי נשמת ההורים שלו, אם מישהו יכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה. אני אוציא חשבונית על שמו, הוא יקנה ישירות מאיפה שאנחנו קונים, כדי שנגדיל תורה ונאדיר, כדי שלנשמות של ההורים שלנו יהיה את הדבר הזה שממנו אנחנו משדרים לכל העולם, כל יום, מוציאים סרטונים, מאות אלפים ביום צופים בנו בכל הערוצים. וזה יהיה של אלה שיתרמו את זה להורים שלהם. זה יהיה שייך לאבא ואמא שלהם. ובשביל ההורים האלה שתרמנו את הדבר הזה, זה יותר טוב מכל חופשה, מכל סעודה, מכל בגד, מכל טיול, מכל מתנה. כי זה מוציא הרבה תורה, מצוות ומעשים טובים. והלוואי שמי שיושב כאן ואין לו הורים, שיחשוב על דבר אחד, איך אני מטיב איתם אחרי 120. רק דבר אחד מטיב איתם, מצוות תורה ומעשים טובים. שנהיה כאלה, שנעשה את זה. ואני מודה לאלה שיפתח להם הלב ויעזרו לי לקנות רכוש חדש, שלמען הסר ספק הכל יהיה מול האיש מדיה שלי. שום שקל לא יעבור דרכנו, נטו לדבר הזה. אז מי שבלב שלו לעזור לנו, להגדיל תורה ולהדיר, אני בעזרת השם, אני מודה לכם מקרב ליבי. שי ודורון, רגע לפני שאני הולך, אני מבקש ממכם, תחשבו רק על דבר אחד. אם היה לי כואב, אם היה לי קר וצער, אם היית עושה הכל למעני, כן. אתם לא יודעים, ראשית חוכמה כותב כמה צער, כאב, כמה חוסר יש עכשיו, יש עכשיו לאמא למעלה. תעשו למענה, תעשו למענה, תורה, מצוות ומעשים טובים. את זה עכשיו היא רוצה ממכם, את זה עכשיו היא צריכה ממכם, רק אתם יכולים.
רק אתם יכולים, תזכרו את זה. השם יעזור ויציל, השם ייתן ויניח נשמתה בגן עדן, שתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יבדיל תורה ויאדיר קדיש. We'll be right back.